כשאני הולך לתערוכה, אני יודע מראש שזה ייגמר במסגרת של התמונה. וזה לא מפריע לי, זאת אומרת, אני לא רואה בזה שום דבר. באקדמיה לאומנית אני חייב לבדוק דברים לאור מה שכבר יש לי. ולא יכול ללכת לרגע אחד הלאה ולראות דבר חדש שנעשה תחת ידיך שאין לו עדיין שלדברים. אתה מבין מה אתה מושאר? אז מה יש אם עושים כבר? Does a mouse know it's a mouse? Five. Roger asked me when he was five. What do you mean? Well, like I know I'm me. Does a mouse know he's a mouse? Does a mouse know he's a mouse? Tell me what you think. I was teaching, said. Tell me what you think. I think a mouse doesn't know it's a mouse. Well, I think a mouse doesn't know it's a mouse. But I don't know why I know that. Roger thought some more. Well, a dog is smarter than a mouse. Well, a dog is smarter than a mouse. Does a dog know it's a dog? Does a dog know it's a dog? He looked down. Roger was on the right track. Roger was on the right track. Knowledge about oneself. He knew that knowledge about personal identity. And knowledge of personal identity. Intelligence. Were somehow connected. השאלה אם אנחנו לא מחפשים בווידאו בפרט, כמו באומנות בכלל, את מה שאי אפשר למצוא. זאת השאלה. התוצאה לגביי היא שאני לא מכיר יצירת קולנוע שעובדת עליי חזק כיצירה בתחומים אחרים. אבל אני מכיר בקולנוע מהסוג הזה כפוטנציה ליצירת אומנות, בתנאי שיבואו אסטרווינסקי והפיקאסו ויעשו מזה אומנות. סרט של קלוד ללוש, בעיניי הוא שמץ. מדוע? מפני שאני לא אוהב את ההשתפכות הרגשית הזאת. בעיניי! לגביי זה מדי, השתפכות זה מוגזם, בעיניי לגביי. כנראה לצחי לא. כנראה, אני, לא חשוב, לא אמרתי לצחי, אני לא רוצה לדבר. כנראה ליוסקה זה לא מדי מוגזם, הוא מתרגש מזה. בשום פנים ואופן, אני שחושב שקלוד ללוש הוא שמלץ, וגם פייסבין לא, למרות הגרוטסקה. איזושהי נוסטלגיה, אבל את הזץ האומנותי שקיבלתי אז אני היום לא מקבל. לעומת זאת, כשאני שומע היום יצירה של סטרווינסקי, שהיא כבר בת 70 שנה, אני מקבל אולי אפילו זץ יותר חזק מאשר קיבלתי בהתחלה. אני כבר לא מדבר על
מוזיקה של באך או דרמה של שייקספיר כנער. L'Empire à la fin de la décadence, qui regarde passer les grands barbares blancs, en composant des acrostiches indolents, d'un style d'or où la langueur du soleil danse. L'âme se lette, do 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 do